כאבים כרוניים של הפנים והלסתות במרכז הרפואי הדסה. ממה נובעים כאבים כרוניים באזור הפנים והלסת? לפני כן בוא נדבר מה זה כאב, מה בכלל ההגדרה המקובלת לכאב. כאב היא בעצם חוויה, היא חוויה תחושתית, חוויה רגשית, שקשורה לנזק פוטנציאלי, קשורה לנזק או לנזק פוטנציאלי, או אנחנו מגדירים אותה במונחים של נזק כזה. ומהחלק הזה אנחנו יכולים לעבור לשני סוגים של כאב. אחד זה כאב אקוטי, שיש לו סיבה. סיבה שאנחנו יכולים לראות אותה ואולי לטפל בה, למשל כאבי שיניים, למשל פצע, למשל מכה שעשתה משהו, סינוסיטיס, שבר, כל הדברים האלה אנחנו מודדים אותם בתור, אנחנו יכולים לקרוא להם כאב שהוא אקוטי, כאב חריף. אקוטי, כאב חריף, כאב חד. הבעיה מתחילה כאשר אנחנו כבר לא עוסקים בנושא הזה של כאב אקוטי, כאב חד שנובע מאיזשהו משהו שאנחנו יכולים לראות, אלא כאבים שכביכול, למרות שיש להם, אבל כביכול אין להם הסבר והם ממשיכים לאורך זמן רב מאוד. בדרך כלל מדובר על תקופה של לפחות 3 חודשים, ופה אנחנו כבר נכנסים לסוגים של כאב כרוני, ואנחנו מדברים על כאבים כרוניים של הפנים והלסתות. האזור של הפנים והלסתות הוא אזור מאוד מאוד צפוף מבחינת סטרוקטורות האנטומיות וגם מהסיבות לכאב הכרוני. קצת נפרט, אנחנו יכולים לחשוב על כאב כרוני, לחלק אותו לשלוש. אחד זה כאבים ממקור נוירופטי. עצבים, מקור עצבי. כאבים ממקור עצבי, אחד המפורסמים, טריג'מינל נורלגיה, או כאבים שנובעים אחרי זיהום בהרפס זוסטר, או אפילו כאבים שהם כאבים עצביים כתוצאה מטראומה לעצב, למשל במהלך עקירה, החדרת שתלים. זה גורם לכאב שהוא ללא כל פרופורציה לבעיה. זה אחד, זה כאב מקור עצבי. דבר נוסף זה כאבים מקור וסקולרי. אנחנו יכולים לחשוב על המיגרנה, או על כאבים אחרים שנמצאים באזור הפנים והלסתות, לדוגמה קלאסטר הדק או פרוקסיזמל המיקרניה. סוגים שונים של מיגרנות, לא ניכנס אליהם. סוגים שונים של מיגרנות שחלקם קשורים לנושא הווסקולרי. אבל רק שנייה, כמו שאתה אומר, הם סוגים של מיגרנות, אבל שמופיעים בפנים. באזור הפנים. ולא כאבי ראש. גם מיגרנה באזור הפנים, אנחנו קוראים לה וסקולר אורופישל פיין. כן? וזה סוג שני. הסוג השלישי הוא הסוג שקשור, או אנחנו קוראים לו טמפורומנדיבולר דיסורדר, זה הסוג שקשור לשרירי הלעיסה ומפרק הלסת. והסוג הזה הוא סוג שהוא מאוד מאוד נפוץ, למען האמת הוא הנפוץ מכולם. אנחנו בתור מרכז רואים אחוז די נכבד מאנשים שבאים אלינו, באים עם הבעיה הנפוצה מאוד מאוד הזו. רק נדגיש עוד פעם, זה הכאב במפרק שנמצא בין הלסת העליונה ללסת התחתונה. לא רק הכאב של המפרק, אמנם השם קצת מטעה, טמפורומנדיבולר דיסורדרס, אבל הכוונה היא למפרק, שזה חלק קטן מהמקרים, וגם לשרירי הלעיסה. ופה זו תופעה, זו בעיה שהיא מאוד מאוד נפוצה, אפשר להגיד ש40-75% מהאנשים, מכל אוכלוסייה סובלים מהעניין הזה. מגיעים לטיפול, ובאמת אנחנו מתייחסים לזה בתור בעיה שדורשת טיפול, זה פחות מ5%. פחות מ5%. ולכאב הזה יש סיבות רבות שאנחנו יכולים לפרט אותן, ואנחנו קודם כל, כפי שאמרתי, בוא נפריד את הנושא של השרירים מהנושא של המפרק. אם אנחנו מדברים על נושא השרירים, יש לנו כמה שרירי לעיסה שיכולים להוביל לכאב, שהוא כאב הרבה פעמים עמום, חד צדדי, ברמה בינונית אני אקרא לו, בדרך כלל, לא תמיד, בדרך כלל אינם מהירים שינה, והכאב הזה יכול להימשך חודשים ושנים. למשל, לפעמים בהפסקות, לפעמים ללא שום הפסקה. אני לא רוצה שניכנס לכל הסוגים, אולי אם יהיה לנו זמן ניכנס אליהם, אבל איך אתם מאבחנים באיזה סוג של כאב מדובר? הנושא של האנמנזה, הנושא של השאלות למטופל ושיתוף הפעולה של המטופל הוא הנושא החשוב ביותר בכל התחום של הכאב הכרוני. כאשר בכל תחום של כאב, בכל תחום ברפואה. בכל תחום ברפואה. אנחנו הרי תמיד לומדים ש80% מההבחנה, אם לא יותר, זוהי האנמנזה, זה התשאול של החולה. בדיוק. ולכן התשאול של החולה ומה הוא אומר לנו והמאפיינים של הכאב, האם הכאב מהיר משינה, האם הוא כאב קשה, האם הוא חשמלי באופיו, האם הוא לוחץ, האם הוא שורף, האם הוא גלי, האם הוא התקפי, האם הוא מגיע בתקופות מסוימות בשנה, כל אלה הם נושאים שהם מאוד מאוד חשובים ועוזרים לנו להגיע להבחנה, ובעקבות ההבחנה הנכונה אנחנו כמובן יכולים להגיע לטיפול שהוא טיפול נכון ומתאים.
לא נשאל אותך באיזה הבחנה, איזה טיפול ניתן, אבל באופן כללי, איזה סוגי טיפולים אפשר לתת במרפאה? הטיפולים בתחום הכאב הם טיפולים, אני מניח שבחלק גדול מתחומי הרפואה, טיפולים משולבים. ואנחנו מדברים על טיפול שהוא טיפול, אם אנחנו מדברים למשל על נושא של כאבי שרירים או מפרקים, טיפול פיזיותרפי. אם אנחנו מדברים על נושא של כאבים שעוד פעם קשור לשרירים או למפרקים, סד לילה. לפעמים הטיפול הוא טיפול... סד לילה, רק נגיד, זה סוג של פלטה שאתה שם בלילה כדי שתרפה את השרירים בזמן השינה. שתרפה את השרירים בזמן השינה, אם כי כנראה שהמשמעות העיקרית שלה היא משמעות גדולה יותר ומערבת גם כל מיני פקטורים שקשורים במוח עצמו ולא רק בנושא של השרירים. וזה מוביל אותי לחלק מהטיפולים הבאים, טיפולים תרופתיים, שחלקם הם טיפולים שבכלל משפיעים על המוח. וזה גם אומר לנו שהכאבים האלה הם כאבים שחלק מאוד מאוד גדול מהכאבים, חלק גדול מאוד בהם קשור למוח ולאיזושהי פעילות מוגברת של המוח, לאיזושהי ירידה בגורמים אשר אמורים לעשות איניביציה או לעשות הפחתה של גורמי הכאב. אנחנו שואלים למשל את התרופות שלנו מתחומי האפילפסיה, מתחומי הדיכאון. חלק משמעותי נוסף שכדאי להזכיר אותו, החלק ההתנהגותי, הפסיכולוגי. החלק הזה הוא מאוד מאוד חשוב, ההתמודדות של המטופל עם הכאב. לפעמים אנחנו לא מצליחים לבטל את הכאב לגמרי. אנחנו מצליחים להוריד אותו ברמה משמעותית, והחלק של ההתמודדות של המטופל ועד כמה הנושא הזה של הכאב הכרוני הופך להיות מרכז חייו הוא מאוד מאוד חשוב. יש לנו קשר דו-כיווני, הדוק לנושא של חרדה, לנושא של דיכאון. זה מוביל אחד לשני ואחד מוביל לשני, ואנחנו צריכים בעצם את הטיפול המשולב על מנת להתגבר עד כמה שניתן על הבעיה המאוד מאוד קשה הזאת. כל מקרה של כאבים באזור הפנים זאת חידה וצריך לנסות לפתור אותה, לפתור את התשפץ, ואולי אם יש מפגש הכי קלאסי בין גוף לנפש, הוא דווקא בכאב בכלל ובכאבי פנים בכלל. תודה רבה לדוקטור ירון חביב ולדוקטור יחזקאל טיטיון. אנחנו יוצאים עכשיו לפרסומות ואחריהם נדבר על חידושים בטיפול בגלאוקומה וגם על מחלות בקרב המטיילים במדינות העולם השלישי. והחוזר. שלום, נעים מאוד, איתן.